טוב, אליהו, אליהו, אתה היום תסביר לצופים העיקרים על השופרות של מכון הקודש באיזה שנה? 1913. 2013. תש"ע ג'. אנחנו רואים פה מבחר גדול של שופרות מכל מיני סוגים, כל מיני צבעים, שזה המבחר הקטן שיש לנו כאילו דוגמה מה שיש במכון הקודש. זה שופרות של אייל, של כבש, נכון? במרוקו, והם שופרות שנבדקו ושהם כשרים באמת ואין בהם בעיות. עכשיו תדגים לנו איזה תקיעה של שופר אליהו. יפה מאוד אליהו, אני רואה שהשופרות האלה קל מאוד לתקוע איתם. כן, תראו, זה השופרות המיוחדות שהגיעו אלינו ממרוקו האישית שבוע שעבר. שופרות מיוחדות נבחנו, נבדקו אצלנו כמובן על ידי רבנים מיוחדים שבדקו את הטיב של השופר, וכמו שאתם שמעתם את הקולות של השופר, הכל חזק. וגם בדקנו שהם תוקעים טוב. ותגיד לי אליהו, אם אדם שמתחיל ללמוד לתקוע בשופר, זה באמת יהיה אפשר לתקוע בקלות פה בשופרות האלה? תראה, אדם שיודע ולמד לתקוע, אז בקלי קלות הוא תוקע בשופרות האלה, שופרות ממש באמת קלי תקיעה. כי בחרנו אותם. הם נבחרו בקפדה מתוך כמויות ענקיות של שופרות. כן, בחרנו דוגמה, תראה אותי רגע. בחרנו דוגמה שהשופרות מהצד הזה, שלא יהיו מאוד מאוד חדים. זאת אומרת, בחרנו שהם לא, כי אם בן אדם תוקע בשופר, אדם שתוקע בשופר הרבה, אז שלא יהיה לו פה חתך בשפתיים. אז גם שמנו לב על הדברים האלה. השופרות האלה, מה המחיר של השופרות האלה, אליהו? תראה, אנחנו כמובן, אחרי שאנחנו רוצים להתחשב השנה בציבור, עשינו את כל השופרות במחיר קבוע של 100 דולר. 450 שקל. 450 שקל. 100 דולר בערך. כן. לא, 100 דולר זה 380, הם מעבוד. אוקיי, 450 שקל. 450 שקל, כל השופרות? כל השופרות. שהמחיר שלהם היה שנה שעברה 750 שקל. שופרות גדולים ויפים, מהודרים, קשרים, וקל לתקוע בהם. וכמובן שנשאר לנו ממש כמות מצומצמת כבר ממה שבחרנו, אז כל המזדרז נזכר. טוב, להתראות אליהו. שלום לכם הקודש.